ומה עכשיו? איך הוא? קדימה, סגור! בינו אדוני וירד, איתו עדינו ודה! אלוהים! כאן מספר 7 מדברת ויש לי קואליציה של יש! מה 7? מה את מתחייבת? אני מספר 1! אוי! את השיר שאני הולך לשיר לכם, אני כתבתי על אימא שלי, לאימא שלי. אני סומכת עליכם, אז אני מקווה שאני אוכל לסגור ככה מעגל. וזהו, אני אתרגם לכם אותו כי אני שרה אותו בספרדית, כי זו שפתיים שלי. בפעם האחרונה שראיתי אותך, אני סוף סוף הבנתי כמה את חשובה בשבילי וכל מה שאי פעם אמרת לי תמיד איתי נשאר. La última vez que te vi
וזוהי הזדמנות לומר להם תודה, וכמובן תודה גם לקמילה המקסימה. פתחתי כדי להזכיר לעצמי את החלומות שלי ושאני תמיד צריכה לרדוף אחריהם. זה גם הדרך שלי להיפרד מהיוטבטים וקבוצת אבי ושחר, שנה הבאה זה אנחנו. Thank you.
I'm
אבל יש, לא רבים כמובן, כמה, רק כמה מיוחדים, מקומות שאתה עובר בהם ונשאר, כי טוב לך וחם, וקשה לך משם להמשיך. ויש אנשים שאתה פוגש, מתקשר ואוהב, כשאתה ממשיך הלאה, הם ממשיכים איתך עמוק בלב. אוהבות, מעריכות וכבר מתגעגעות, בנות להקת המחול, כולן, ומהיבטיות, אנחנו מאוד מתגעגע ותודה על כל השני. שהתחילו את החוג הזה, וש... תודה לענת, שלום הבית, שבוע טוב.